יודעים, זה כל כך, אתם יודעים, מצאתי משל כל כך אמיתי לחיים שלנו. צחקו על החרדים. חרדים בגללם הקורונה. יש משהו שלא בגללם, אפילו מזג האוויר בגללם, הכל בגללם. אני לא ראיתי משהו שלא בגלל החרדים. כל מה שלא יקרה במדינה, החרדים השני, כמו שבעולם תמיד היהודים היו אשמים, פה הם מפנימים את זה על החרדים. אז בגללם תראה מה קרה בבני ברק, והם לא שומרים, והם כן שומרים. רבותיי, היום היחידים שתלך באזורים הריכוזים החרדים, תראה מסכות אצל החילונים, מסכות אם אתה רוצה, תחכה לפורים. אין מסכות. אין. בדוק. הייתי השבוע באיזה חנוכת בית, אין זכר. כל אנחנו חבר'ה חרדים, היינו ארבע אברכים שהגענו שם, אני ועוד כמה אברכים, כולם עם מסכות, כל החבר'ה החילונים, אף אחד לא שם מסכה. הייתי ישב, אתמול, עשיתי חופה, אומרים שמותר עד 250 איש. היה שם איזה ארבע קבוצות של 250 בערך. היה 250, חילקו אותם לארבע קבוצות. כן. אבל רבותיי, שזה 800 איש, אני אומר לכם, אחד בתוך השני, אחד אין לו מסכה לרפואה. אני והבן שלי, ישב משמעות רבי שמואל, היחידים, יש לנו גולם במעגל. שמעו? ביום שני כשהייתי בחנוכת בית, אז אחד מאלה שהגיעו לחנוכת בית חילוני, בא ללחוץ יד לאחד האברכים הזה, עושה לו ככה. האברך עושה לו ככה, אז הוא אומר לו, גם אתה עם השטויות האלה עם הקורונה? אומר לו, לא מתאים לך, אתה יהודי מאמין, יש לך כיפה. מה קשור הכיפה לקורונה? לא יודע. זה קושייה. זה צריך לעיין במפרשים. מה לא הבנתי? יעני מה, אם יש לך כיפה אז... גם אתמול, הצלם אומר לנו, רותי מסכה, מה אומר לי? תגיד לי, מה, אתה מאמין בשטויות האלה? אתה מאמין בקורונה? אני מאמין בשם, לא מאמין בקורונה, אבל... רבותיי, מאיפה זה בשטויות האלה? אתם יודעים מאיפה? אמרתי, נתן לי, אני אומר לך, זה בדוק. זה בדיוק אותו דבר כמו יהודי שרוצה להיות חילוני. מה המטרה שלו? להיות חילוני. לכן מה הוא אומר? שהתורה זה שטויות והוא לא מפחד מכלום, כי אין דבר כזה. כי זה, ככה זה נותן לו ביטחון שיכול לעשות מה שהוא רוצה. זה בדיוק אותו דבר. אנשים לא נוח להם עם מסכה, לא נוח להם לשמור על הכללים. זה מגביל. אני מעדיף לא להיות מוגבל. אז מה אני אומר? אין קורונה. יש עכשיו טרנד חדש. קוראים לזה G5. הבונים החופשיים. הם המציאו את זה. וחכה, זה עוד מעט יצא לאוויר וישמעו שזה שטויות. אני אומר לו, ויש מלא אנשים שמתים. מה אתה משוגע? אמר לי, לא, גם בשפעת מתו איזה 800 איש. מה הקשר? מה הולך כאן? מה בלבולי מוח? רבותיי, בן אדם נוח לו להאמין במשהו בגלל משהו פנימי, הוא עושה מזה אידיאולוגיה, ותראו רבותיי, פתאום זה הפך לאידיאולוגיה, אנשים, אתה צלב אותך, אני לא מאמין בקורונה, אתה משוגע? רבותיי, מאיפה זה מהשטויות האלה? אתה יהודי מאמין, ואם אני מאמין, אז מה? תראו לעצמכם, רבותיי, יש בתוך חדר עכשיו בר מינן חולה, בר מינן במחלה הכי מדבקת בעולם. הרופא אומר לך, אם אתה נכנס, חייב להיכנס, כולך סגור, זוב, אני יהודי מאמין. מה אתה יהודי מאמין? אתה מפגר? הלו, בן אדם, אם אתה עובר פה את הכביש, דיר בלק, תבוא מבר חצייה בזהירות, יש פה תנועה סוענת. עזוב, אני מאמין, אני עובר בעצימת עיניים. תעבור בעצימת עיניים, תגיע גם בסגולה בעצימת עיניים. יסגרו לך את העיניים. מה אתה משוגע? מה זה השטויות האלה? אתה לפעמים שומע שטויות, אני אפילו לא מגיב, לא עניתי אפילו לצלם הזה אתמול. אני שונא טמבלים, אני לא יכול. משוגע אני גם לענות לו. גמר אומרת, אל תעשה, כתוב בפסוק, אל תען כסיל קיבלתו. אתה רואה איזה ליצן, מה אני אענה, איזה... בסדר, הכל טוב, צודק. אני נושא, אוהב מסכה, כי זה מסנן לי את האוויר פשוט. זה בלבולי מוח עכשיו, לא באמת, אבל רבותיי, מה הולך? בינתיים את הראש שההידבקויות חוזרות, והכל משתגע, ואנשים ממשיכים עם השטות. ואני אומר לכם, עכשיו המצב הכי מפחיד. בהתחלה כולם היו נבהלו, קיבלו את המילה הזה, נבהלו. עכשיו זה הכי מפחיד. למה הם היו כבר בזה וזרקו, ורבותיי, פשנה ופירש, כשם מכולם זה גם פה. והשם יעזור לנו, אני אומר לכם, רק שזה יעבור בשלום בעזרת השם.